סופר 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 חשוב, נראה לי 99.99% מההצלחה זה... ברוכים הבאים לאסק, היום נמצאתי חן לבנון, מנכ"לית ושותפה בחברת סימילר טק. היי חן, מה העניינים? איזה כיף לארח אותך. איזה כיף שהזמנת. לא ראיתי אותך 20 שנה. כן, אולי 15. כן. אל תעשה אותנו כל כך סקנים. 15? כן, עבר זמן מאז התיכון. אולי תספרי קצת למי שלא מכיר, קצת עלייך, על הרקע ומה את עושה היום? כן, אני ישראלית במקור, גרה היום בסן פרנסיסקו. למדתי תואר ראשון בבוסטון, ספורטאית לשעבר, אתה מכיר אותי, את ספורטאית, תגיד לבעלי שהייתי ספורטאית. ואחר כך הייתי investment bankerית ב-Lehman Brothers בניו יורק. חזרתי לארץ לכמה שנים, 2012 הקמתי את קליקסמוד, מכרנו ב-2016, ועכשיו אני בסימילר טק, גר בסן פרנסיסקו, יש לנו משרדים, 4 משרדים בכל העולם. מדהים. מאיפה באה כל התעוזה הזאת? ואת עושים כך הרבה דברים, את צעירה, את מנכלית צעירה, עוד בקליקסמוד, את עכשיו מנכלית צעירה, אם את עדיין צעירה, ואת עדיין, ועשית כאילו, יש לך רקורד מדהים. מאיפה זה מגיע? שאלה טובה, אני חושבת מזה שפשוט גדלתי ספורטאית, נראה לי, וגם גדלתי עם 3 אחים, שאימא שלי תמיד גידלה אותי שאני יכולה להיות הכל, כל מה שאני רוצה, כאילו אין דבר כזה שהם לא יכולים, ואני לא יכולה, אתה יודע. היית חיכנה? לא, שלישית. לא יודעת אם זה כל כך משנה, אבל כאילו לא היה לי, כאילו לא היה לי לא. ועד היום, מישהו אומר לי לא, אני שומעת כן, בארצות הברית במיוחד, תמיד אומרים לא, אבל אולי בגלל זה, האמת היא שאם היית שואל אותי לפני זה, לא יודעת, 15 שנה, אם אני אהיה יזמת, אז כאילו הייתי אומרת לך לא, אני לא, אני תמיד מסוימת את הסיפור הזה, שאני לא עכשיו אספר לך שבגיל 5 יצאתי החוצה בפאלו אלטו ומכרתי לימונדה. לא היה לי את הרוח היזמות הזאת מגיל קטן. להפך, דווקא היה לי נורא טוב בקופרט, אם ללמוד תואר ראשון בארצות הברית, והכי הכי נחשב זה ללכת לוול סטריט, זה מה שרציתי לעשות. ופשוט האמת היא שב-2012 היה לי הזדמנות ממש טובה, אז לקחתי את הריסק, וברגע שאתה עושה את זה, אתה לא יכול לחזור אחורה. אי אפשר. אי אפשר. זה ממכר. כן. למה החלטת לוותר על הוול סטריט? סנאתי את זה. בכל מובן המילה סנאתי. א', אני לא חושבת שהייתי כזאת טובה, נראה לי הייתי נורא נורא צעירה, או יום אולי אם הייתי עושה את העבודה הזאת, אולי הייתי טובה. עולם גברי, כאילו שוביניסטי ממש, לא אהבתי את זה. עובדים 120 שעות בשבוע, לפעמים לא חזרתי הביתה יומיים, באתי ב5 בבוקר להתקלח, חזרתי למשרד. לא יעיל בעליל, עבודה בסדר, אבל הכל סביב אקסלים, אתה לא באמת מפעיל את הראש, אתה נורא נורא בתבנית. אז כאילו, ידעתי מה לעשות, אבל לא הבנתי מה אני עושה. לא היה בשבילי. אז מתי החלטת שאת עושה את השינוי והופכת להיות עצמאית? אחרי שנתה, לא, קודם החלטתי שאני אלך כאילו לעולם אחר. עשיתי ריל אסטייט, עשיתי נדלן מניב, והייתי עוזרת מנכ"ל של דני וקנין, שהוא פשוט בן אדם מדהים וממנו למדתי הכל, ופשוט אחרי השנתיים האלה נורא רציתי לדעת מה זה ביזנס, אז רדפתי אחריו בחדר כושר. מדהים. כן. בחדר כושר תפסת אותי? כן. ומה היה המשפט? ביקשתי מהמאמן כושר שלי ללכת למאמן כושר שלו ולהגיד לו שאני רוצה ארוחת בוקר איתו. לרשום. יפה. היה ארוחת בוקר? הוא אמר לי כן. כן, הוא אמר לי כן, היה ארוחת בוקר. ואמרתי לו, אני צריכה לעבוד איתך, בשבילך, איתך. ו3 חודשים שכנעתי אותו. האמת היא שהיה לי קלנדר איבנט כזה. כל שבועיים לשלוח לו הודעה. שנינו גרנו בגבעתיים ושנינו אהבנו את התי. ישבנו בתתי כל שבועיים בערך, עד שאחרי 3 חודשים הוא אמר לי, אוקיי, אז התחלתי בתור כלכלנית וזה, אבל זה היה ממש כל מה שהוא היה צריך, הייתי עוזרת לו. יפה, ומתי עזבת לקליקסמוד? אז אחרי 4 שנים שם, והוא גם עזב אחרי 3 שנים, אז נשארתי עוד שנה, אבל כאילו זה היה ברור שאני אעזוב. 4 מייסדים פנו אליי, נראה לי הם קיבלו את הרזומה שלי דרך אול ג'וב, משהו מצחיק. וזהו, והם פשוט אמרו לי, יש לנו רעיון, כי אנחנו רוצים מישהו שפשוט יעזור לנו, יהיה אקזקיוטר. וזה היה נראה לי אבסורד, היא א' לא יודעת כלום על מובייל. כאילו, באתי מפיינס, ואז ריל אסטייט, אז כאילו, מה עכשיו? והאמת היא שבא לי, אמר לי, מובייל הולך להיות the next thing, ויש לנו חסכונות, יאללה, זו ההזדמנות, אנחנו צעירים, לכי על זה. איזה יופי. כמה זה חשוב הגיבוי הזה?
בלעדיו אני כלום. כאילו, בלעדיו אני לא מי שאני היום. אם זה אחרי לידות, אם זה לגור עם מישהי חזקה ודומיננטית, זה לא קל. אי אפשר, אי אפשר. זה נכון, כאילו, זה לא משנה אישה, גבר, גבר, אישה. זה הספאוס שלך, זה הבן זוג שלך. בת זוג או בן זוג. סופר, סופר, סופר חשוב. נראה לי 99.99% מההצלחה זה בגלל שעוזרים לך, גם ההורים, גם, כאילו, הכל. כן. באמת שאני זוכר, ב-2015 הייתה כתבה עלייך באולפן שישי. מי שלא ראה אותה מומלץ לראות. ראינו אותך שם גם על זה שאת מנכה יצירה ויש לך את הרוח הגבית גם בתוך הבית כדי לייצר, וגם דיברת שם הרבה על העצמה הנשית, שרוב החברה הוא בעצם נשים. חייב להגיד שזה נתן לי המון השראה. כן, גם אצלך. כן. ואולי תספרי קצת מה עומד מאחורי זה, כי זה באמת מעורר השראה. אז אני לא יודעת אם משהו עומד מאחורי זה. זה לא קרה בכוונה, אוי, זה מה שאני רוצה. אני מסתכלת על בן אדם כאישיות. זה משהו שדרך אגב לקחתי מהוול סטריט. אמנם לא מאוד אהבתי להיות שם, אבל מאוד אהבתי איך שהם גייסו עובדים, לא עניין אותם מה הם למדו, עניין אותם על הפרסונליטי של הבן אדם. וככה הלכתי. אז פשוט זה יצא. אפילו זה לא קרה, זה לא היה בכוונה. עכשיו, בדיעבד, שאני מסתכלת אחורה, זה משהו שאני נורא מנסה לעשות אותו עוד פעם, כי הוא עבד לי פעם אחת, אני רוצה שהוא יעבוד לי עוד פעם. אבל אז זה לא היה במכוון, וזה פשוט יכולות. כי זה לא משנה מי אתה, מה אתה, זה לא משנה אם אתה עם אמא או whatever. זה משנה היעילות, זה לא משנה לעבוד 120 שעות בשבוע, זה לא מעניין אותי. כאילו, זה לא מעניין אותי אם מישהו הולך, אני מקבלת אימיילים ב-8-9 בערב, זה לא עושה לי את זה. זה אומר לי שהבן אדם לא יעיל, עשה הפסקות סיגריות, אחר צהריים, לא יודעת מה עשה. זה לא משנה. כן, בסוף זה הפשן. זה הפשן, זה הרצון ללמוד, זה הנשמה שאתה נותן. וזה איגר, אני לא יודעת כזה איך להגיד את זה, אבל זה הבייסיקס הטובים. איזה יופי. היום את מנסה גם לעשות רוב נשי בחברה? נורא קשה. למה? אני מנסה, אבל זה נורא קשה. אני לא יודעת אם רוב נשי, אבל אני פשוט רוצה לגייס יותר נשים. כי אם קליקסמו הייתה מובייל אדברטייזינג, אז זה היה יותר כזה למרקטינג, וזה לא נכון, אבל ככה זה נתפס. כן. סימילר טק זה סאס. זה פלטפורמה שאנחנו עובדים עם חברות נורא גדולות, כמו גוגל, אי-ביי, פייפל, and you name it, governments, ובעצם, אז יש הרבה פיתוח, והפיתוח זה לצערי הרבה... רוב גברי. רוב גברי. כן. ויש הרבה סלס, שלצערי גם שם יש רוב גברי. ובמרקטינג באמת יש לי נשים, ובאדמין יש לי נשים, ומרקוב יש לי נשים, אבל בסלס אין לי. למה את חושבת שזה, שמחירות לא כל כך אטרקטיבי לנשים? כי אנחנו חושבות שאנחנו לא אנשי מחירות טובות, וזה ממש ממש טעות. אפילו אני כאילו תמיד הייתי אומרת לבעלי, אני לא אשת מחירות, ואומר לי, את צוחקת עליי? כאילו גם כשאת מדברת עם, לא יודעת, חברת חשמל, גם עם זה, אם את רוצה למכור, את מוכרת בלי למכור. שזה המחירה הכי טובה. וזה המחירה הכי טובה. למה? הכי טובה. ואנחנו לא מבינות את זה, וגם אני טעיתי בזה. אז אני חושבת שאנחנו אנשי מחירות מעולות, כי אנחנו מוכרות בלי למכור, אנחנו פושים מדי, אנחנו עושות את זה באלגנטיות. עוד פעם, זה לא, אני לא מנסה להכליל פה, אבל זה משהו, הנה, גם אתה אומר את זה, בלי שדיברנו על זה לפני. וזה קשה. כן. לצער. שאלה אם אפשר לעשות איזה מהלך שיווקי סביב זה, זאת אומרת לגיוס אנשים. אז הרבה מנסים לה, כאילו, לשווק את זה בתור אקאונט מנג'ר, ולשווק את זה בתור מרקטינג, ואז תקבל קורות חיים, ואז תשנה את זה. אבל למה אנחנו חושבות ככה? כן. מעניין. כן. היום סימילר טק היא בעצם חברה, מה הגודל שלה היום? היום אנחנו משהו כמו 20 אנשים עם 4 משרדים. אוקיי, אני זוכר, אנחנו דיברנו לפני כמה זה, שנה, שנתיים, והייתם 3, לא? נכון. מדהים. איך עשית את הקפיצה מ3 ל-20 בטווח כל כך קצר? אקזקיושן, אנשים טובים, והבנה של המרקט פיט, של המוצר. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו בהתחלה מכרנו לכולם, מכרנו, רגע בוא נעשה רגע פוסט ואני אסביר מה זה סימילר טק. אז סימילר טק אנחנו ביג דאטה, חברת ביג דאטה, שאנחנו מוכרים דאטה לאנשים ואז הם יכולים לקבל החלטות בייסד על מחירות בצורה יותר חכמה. למה? כי אנחנו נגיד להם באיזה טכנולוגיות חברות משתמשות ומה הפרופביליטי לסגור מחירה יותר גבוה, כן או לא.
מקווה שהסברתי טוב בעברית, כי זה ממש קשה. למי זה מתאים? חברות גדולות? SPs? לכולם. זה פשוט מתאים לכולם, ובגלל שאנחנו גם self-funded, אז אנחנו לא אומרים לא לכסף. אז התחלנו ומחרנו לסטארט-אפ של שני אנשים, לסטארט-אפ של 5 אנשים, לגוגל, כאילו, לא אמרנו לא לכסף, אז זה היה סטארט-אפ SMB, Enterprise. ובשנה הזאת הבנו יותר למי אתה מוכר, מה אתה מוכר, ולאט לאט הקשבנו לפידבקים של הלקוחות. אז הוספנו המון פיצ'רים, לא על סמך זה שהמתחרים שלך הוסיפו, תמיד היינו רוצים אחריהם. ואז שמעתי רעיון מקסים של פיטר טיל, שאמר, ביום שאתה תבין שאתה לא צריך לרדוף אחרי המתחרים שלך, ושיהיה לך את הדבר שלך, זה מתי שאתה תבין שאתה במקום הנכון. וזה גאוני. אז ביום שהבנו שאנחנו לא נעשה פיצ'רים, נוסיף פיצ'רים אחרי, כי המתחרה שלנו עשה את זה, אלא בגלל שהקשבנו ללקוחות שלנו והוספנו את זה בגללם, או בזכותם, זה מדי שהבנו למי אנחנו מוכרים, מה אנחנו מוכרים, מה קהל היעד שלנו, ואני חושבת שזה מה שהביא לנו את הקפיצה, וכאילו, תמיד תשאל אותי, אני חושבת שתמיד יכולתי לעשות יותר, אבל זה... זה את. קפיצה טובה. האמת שזה בדיוק דבר שאני מדבר עליו הרבה, זאת אומרת שאין לי מתחרים, זאת אומרת, המתחרה היחיד שלי זה אני. זאת אומרת, בן אדם צריך להבין, חברה, שהמתחרים שלנו לא רלוונטיים, בדיוק כמו שאמרת. כי בעצם, אם הם מקשיבים לשוק, ללקוחות, הם יכולים לגלות עוד שווקים, עוד דברים שיכולים לעשות, והמוצר מתפתח. זאת אומרת, והלכה למעשה עשיתם את זה מדהים. זאת אומרת, מעניין אותי לדעת איך, הבאתם את גוגל, נגיד, איך אתם ברמה טכנולוגית הגעתם למצב שגוגל צריכה אתכם? איך עושים דבר כזה? אז קודם אני אענה על שני דברים. אחד, על השווקים הנוספים שדיברת, אנחנו בגלל זה עכשיו ממתגים את עצמנו, שאנחנו נותנים לך את ה-Greenfield Opportunities, שזה בעצם ה-Blue Ocean שלך. חזק. כי אם אנחנו תמיד היינו רודפים גם על הכוח שלנו, פעם היה נגיד רודף אחרי, נגיד אם פייפל רוצה להסתכל מי ישתמש בסטרייפ, מי ישתמש בתשלומים אחרים, היום אנחנו אומרים לו, אל תסתכל רק על המתחרה שלך, תסתכל מה ה-Correlated Technology של הלקוחות האקזיסטינג שלך, ואז תגיד, אוקיי, הוא עדיין לא משתמש בלקוחות שלי, במתחרים שלי, אבל הוא משתמש בטכנולוגיות אחרות שהסיכוי גדול שהוא יסגור אותי. אז זה ה-new verticals, וה-new markets, וה-new industries. אז זה נגעת בנגרה אחרת חשבה. עכשיו, לגבי ה-enterprises, וזה לאו דווקא גוגל, הרבה קשרים, הרבה סבלנות, ויותי בסן פרנסיסקו. אבל יש לי פה inside sales מדהים, שגם אפשר לעשות מכירות של דמויים וגוגל הנגאוטס וסקייפ, אפשר לעשות הכל, כן? אבל אתה מתחיל, למדתי שאתה צריך לבוא למכירה up ו-bottom. כאילו, ה-decision maker שנותן אחר כך את הבאג'ט, אני צריכה ללחוץ עליו, מי שצריך למכור זה אנשי מחירות שלי עם האנשים שהשתמשו במוצר, ואז אתה סוגר את הסייקל הזה, וזה משהו שלקח לי המון זמן להבין, כי אני חשבתי, אם אתה עכשיו יושב על קפה עם איזה מנכ״ל, והוא אומר לך, יאללה, אנחנו חייבים את זה, צריכים את זה, המחירה סגורה, וזה לא נכון. כי דווקא שאתה תמצא את הצ'מפיון שלך בארגון, שהוא זה שישתמש בך, והוא זה שיהיה ה-vouch for you, זה מתי שתיסגר המחירה הכי טובה. נכון. מעניין, לא, אף פעם לא שמעתי את זה בצורה הזאת. אני חושב שתמיד הניגודיות בין מה שנקרא clouds and dirts תמיד עובד. איך היום בעצם את יוצרת אקוסיסטם מחירתי כזה? זאת אומרת, את הולכת, נפגשת עם סיניורים ברמת high-level, סוגרת העסקאות, אבל איך את בעצם יוצרת מצב שהם רותמים בסוף את האנשים שלהם לתמוך במהלכים האלה? אז אני... כמה דברים. קודם כל, אני הולכת להמון מיטאפים והמון קונפרנסס, ואני חברה בהמון ארגונים נשיים, האמת היא, ב-Female Founders, Women in Tech. יש ארגון מדהים בסן פרנסיסקו של אייקון, שהוא מקשר בין סיליקון ואלי לישראל, שדרך אגב יש להם גם אירוע כאן. מדהים, שאני חושבת שהמון מהביזנס שלי הגיע משם. מהמיטאפים, שהרבה אומרים שזה בזבוז זמן. וזה לא. וגם ככה חונכתי בחברה הראשונה שלי, חשבתי שאני צריכה להתרכז רק באינדסטרי שלי ולעשות מחירות, ולרגע לא לקחתי רגע אוויר וראש מעל המים כדי להבין שיש אינדסטרי אחר out there. צא מהברנג'ה שלך. כן, לגמרי, צא מהקומפורט זון שלך. כן. כי שם גם מגיע הרעיונות העסקיים הטובים. רגע, הייתי בפרו בנובמבר, לא חשבתי שאני רלוונטית לממשלות, עכשיו אני בנגושש, אני עם כמה ממשלות. מדהים. לא חשבתי על זה, כאילו, וזה כאילו, דיברתי באייפק, ושזה עולם שלישי, שרק עכשיו נכנס לדיג'יטל, לא חשבתי שיש ניד בכלל. פאק. אז זה מדהים. אז ככה. אבל המחירה לא מתחילה ונסגרת שם, כי אתה רק מתחיל את הדבר שלך. אתה חייב למצוא את הבן אדם וקצת ה-low level,
ואני אומרת לסלס שלי לפנות אליהם בלינקדאין, לפנות אליהם באימיילים, ואתה מכין את הקרקע, וזה אחר כך המעגל נסגר. עוד פעם, לא מכירה ישירה, מכירה עקיפה. שזה זה מדהים. זאת אומרת, זה אסטרטגית מכירה שהיא לא מוכרת. לא יודעת. זה, אני... לא, זה לא משהו שהוא... נלמד. נלמד. נכון. זה מהשטח. כן. יפה. איפה את רואה את סימילרטק בעוד 5 שנים? במחירות של מעל, בתקווה, 100 מיליון דולר. 300-500 עובדים. וחברה שהיא בנוסף לסלספורס. אם סלספורס זה ה-CRM, ה-CRM, אנחנו ניתן מענה למצוא את הפרוספקטים הנכונים, ולעשות להם אנריצ'מנט נכון, ולמצוא את הוורטיקל הבא שלך, כקומפלימנט ל-CRM שלך. מדהים. יש לנו פה שאלה של גולשת ששואלת, האם יש בזכות שימוש בשירות שלכם הייתה חברה שפרצה דרך? איזשהו case study? כן. יש חברה שנקראת וויזבי, חברה אירופאית, שהיא לייב וידאו צ'אט, שלפני 3 שנים הגיע אלינו, אז הלייב וידאו צ'אט הוא מאוד לא מוכר. יש הרבה, עכשיו יש הייפ כזה של הלייב צ'אט, נכון? אתה נכנס, יש לך לייב צ'אט. כן. אתה יודע גם למה זה... עכשיו מתלמים הפייסבוק גם. אתה יודע למה זה? כי לפחות בסיליקון ואלי, כולם מדברים ש-2018 הולכת להיות שנת הפרסונליזיישן. בגלל זה גם טוב לנו, כסימילרטק, כי... כי אתה קם בבוקר מקבל מלא מלא לידים, מקבל לו מלא הודעות בלינקדאין, מלא אימיילים וכלום לא אישי. אבל אם אתה תשתמש בשירותים של סימילרטק ותדע מתי יוסיפו טכנולוגיה, מתי הורידו טכנולוגיה, מי הפרוספקט הנכון, מי הוורטיקל הנכון, מי הטכנולוגיה הנכונה, אתה תהפוך את האימייל הזה לאישי. איך זה יהפוך אותו לאישי? כי אתה תגיד, מישהו שמשתמש בנו, הוא inbound marketing team, אוקיי? והם מאוד מאוד רלוונטיים למישהו אם אותה חברה הפסיקה להשתמש בהרבה שירותי advertising. אז היא יכולה לפרט לפרוספקט ולהגיד, בעזרת סימילרטק ראינו שהפסקתם להשתמש בהרבה טכנולוגיות advertising, זה הזמן שלכם להשתמש בשירותים שלנו. חזק מאוד. אוקיי? אז ה-life chat, גם אם תסתכל לי במערכת שלנו, אז אתה יכול לראות שהטרנד של ה-life chat בשנה האחרונה בטופ 10K sites הוא 92%. ב-100K sites הוא 90%, ב-1 million sites הוא 66%. אז יש טרנד ממש ממש גדול בכל הקטע של ה-life chat. אז מתי שהם באו אלינו לפני 3 שנים, לא היה עוד וידאו, אבל הם כאילו הלכו ל-life chat וראו את המתחרים, שזה Zendesk ו-life person ו-whatever, וראו את הטרנד, אז obviously הם באינדסטרי, נכון? ואז הם התחילו לחפש, אוקיי, מה המחנה המשותף לחברות שמשתמשות בלייב צ'אט, עם טראפיק בארצות הברית, ואז הם מצאו היי קורלציה, כאילו קורלציה מאוד גבוהה, לחברות שמשתמשות במרקטר, שזה בכלל מרקטינג אוטומיישן. אז הדבר הבא שהם צריכים לעשות זה חברות שמשתמשות במרקטר, מרקטינג אוטומיישן, ועדיין לא משתמשות בלייב צ'אט, כדי להיות הראשון. בכל מקרה, להפוך את הסיפור הזה לקצר יותר, דרכנו ב3 שנים, הם מצאו 40,000 qualified leads. וואו. הם נכנסו ל-3 new verticals רק by using us. הם הגדילו את ה-sales team שלהם כפול 10. וואו. והם נהפכו להיות ה-provider number 1 של ה-live video chat. מדהים. כן. מדהים. כי אני, מהכירות שלי עם הטכנולוגיה, אתם גם מאפשרים ממש למצוא את ה-contact person, זה רלוונטי מדבר איתם בחברות, ואז בעצם זה ממש... יוצר להם דשבורד שסוגר להם מאגר, מאלף עטף. שאת הפרוספקט, דרך אגב, בכלל לא נתנו עד לפני 1.5 שנה, וזה בא מפידבק מהלקוח. הם אמרו, רגע, אולי תתנו לנו את זה, כי אנחנו לוקחים, ואז לוקחים לטול אחר, ואז עושים זה, אפרופו להקשיב. אפרופו להקשיב, הרבה חברות אני רואה שכאילו בקומנס, הם מתחילים לתרץ את הקומנס, ומתחילים להתנגח עם אנשים, ובסוף זה R&D שלך. בסוף האנשים שמגיבים לך ואומרו לך למה אין את זה, למה אין את זה ולמה את זה, הם לא צריכים תשובות של שירות לקוחות כי ככה וככה, ואתה תביאו פתרונות, שנו את זה. ואני רואה למות חברות שחוטות בדבר הזה, מפספסות את הידע העצום שיש בסושל, והקומנס, כאילו את רואה התגובות על קמפיינים, על לא נקוד שמות, אבל זה קיים, ואנשים לא מנצים את הידע העצום הזה שאנשים נותנים להם בחינם עם השאלות שלהם. איך השוק היום בישראל נערך ממבט מבחוץ? מעריצים אותו. וואלה. מעריצים אותו, הוא סטארט-אפ ניישן, כאילו מעריצים כל, מעריצים את הטקסטין שם, מעריצים את האקזיט, מעריצים את הסטארט-אפ, כולם רוצים להיות חלק, אם זה קרנות, רוצים לדעת איך להשקיע, אם זה, כולם פותחים, כאילו, עכשיו גם הרבה נגיד פייסבוק, גם הזו, כל אלה פותחים את המרכזי, אינוביישן עושים. הרבה פותחים פה גם אפל. מאוד, כן, מאוד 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 מסתכלים. מה לדעתך ב-DNA, עכשיו את עובדת שם המון המון... אוכלוסיות שונות בעולם, בוואלי, מה לדעתך מאפיין את הישראלים שהוא כל כך עוזר להם להצליח? חוצפה. חוצפה. לגמרי. לגמרי. שאם משתמשים בה במינון.
זאת אומרת, לפעמים החוצפה באה לרעתנו. ברור, אבל זה מה שעוזר לנו. זה מה שעוזר לנו. ברור, כמעט כל ישראלי שעובר לשם הוא חייב להתמתן. והוא מתמתן. אבל זה החוצפה, זה כן. וכמובן שהמוח, כאילו ה-R&D הפתוח מהצבא, זה אי אפשר להילחם בזה. כן. אי אפשר. חושבת שהצבא הוא מה שנותן לנו את זה, או המציאות שאנחנו נמצאים בה? לא, אבל כאילו כל ה-8200 וכל זה, אני מדברת על ה-R&D. כן. על זה. 8200 זה כסף מה שקורה שם. אז זהו, אז כאילו כל ה-R&D, שוואו, שומעים, השותף שלי היה בזה, והממרה, כאילו זה ואוץ'. חוטפים אותם. כן, ממש. אז זה. כמה ישראלים יש בוואלי בערך? מלא. אתה יודע שההורים של, ההורים שלי או ההורים של בעלי באים וכאילו כל פעם הם באלם, כל פעם כאילו אומרים, אנחנו כל מלאכי הארץ עוזבים, כאילו כולם פה, זה כואב הלב. כן. זה ממש, יש שם אנשים מדהימים, מדהימים. אוכלוסייה סופר איכותית. סופר. יש לא מעט יזמים וסטארט-אפיסטים שרואים את התוכנית הזאת, יש לך איזשהו טיפ לתת להם ככה לסיום, שיכול לתת להם את הוויז'ן לשנתיים הקרובות? את האנרגיה. יש לי כמה דברים. לעשות איזון טוב עם משפחה וילדים, אין דבר כזה. זה אני אתן יותר לאנשים, לא לחכות, לא אגיד, אין לי זמן להתחתן, אין לי זמן להביא ילדים, אני צריכה קריירה. אפשר לעשות הכל. איך עושים את זה? זה קשה, זה לא קל, אבל זה הרבה רגשות אשם גם. אבל אני מקשיבה הרבה לאמא שלי, והיא פשוט אומרת שכשאני מאושרת, הילדים שלי מאושרים. ובשבילי הכי טוב לעבוד. כי זו עושה אותי מאושרת, אז כן, מחמש עד שמונה אני מנסה לא לגעת בטלפון, כי אני אוספת אותם ואני איתם, והם הולכים לשם, בשמונה אני מתחילה לעבוד. ובסופי שבוע אני מנסה לטייל איתם, ובפסח אני לא אחפש דרכים לשים אותם בגן, אני אחפש לקחת חופש להיות איתם. אני לא אומרת שזה לכולם אפשרי, אבל אני כאילו מאמינה שאם אתה רוצה את זה אתה יכול. דבר שני זה לא להקשיב, תמיד יורידו לך את המצב רוח, תמיד יורידו לך, יגידו לך למה לא. אין למה לא, למה כן, גם עובדים, תבוא עם פתרונות. כן. אז, ודבר שלישי זה תמיד לשאוף קבוע. איזה יופי. ומההיכרות שלי איתך, אני יודע את זה מ-day one. לכן, היה לי כבוד מרתק. אנחנו נתראה בפרק הבא. Not me, dodger punches Ali in his prime. I just see the world a little different. My own state of mind, I just take the life I'm living soon.